Let's see that again. אה, זה לא כזה נורא. הנה קופצת, הנה מתכוננת. אתה רוצה להוריד את זה קצת? זה יפה, תראה. נראה לי שאני יכולה לעשות. זה מדהים. נראה לי קפוץ, עזבי. זה טינג. מופרט. לא, אתי. גם את זה. אני לא אשת לך את האצבע. כן. זריזה גברת. מה נקטוף נועה? אה, לימון. אבל זה שלהם?